מועדים לשמחה, כל הציבור היקר, יישר כוח, כל המארגנים, ברוך השם, זכים את הציבור, כל המועד, דברי תורה, שלם השם בעולם, עם השכורתם, שלמה עם השם. אנחנו נתחיל בעזרת השם, החלק הראשון, אנחנו נתחיל בחלק של הלכה, והחלק השני בעזרת השם זה יהיה קצת דרש לכבוד חג הסוכות בעזרת השם. יישר כוח לכל הציבור שבאים ככה, מה? בפסקה קטנה נפתח מה יש אנשים שפתים משהו יצאו נעוד אפשר. אנחנו נתחיל כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן לעולם הבא. הסעודה היא טבחית מספר אחד. היא עשתה חמין, יום שישי עשתה חמין לבעלה, והנה היא גילתה שנכנס שבת, שהיא שכחה לשים מלח, פפריקה ופלפל, לפי השיטות השונות. ואז היא לתומה, היא נכנס שבת, היא שמה, הוסיפה טעמת החמין, חסר מלח, והוסיפה מלח בפלפל שחור לחמין. ואז בעלה המסעוד, למחרת הוא חזר מהבית כנסת, והיא אמרה לו ששכחה לשים מלח בפלפל, והיא שמה את זה אחרי שנכנס שבת. אז הוא אמר לו, אולי זה אסור לשים, ואם זה אסור, האם מותר לאכול את החמין? עכשיו המסעוד חזר מהבית כנסת רעיה, הוא עכשיו רוצה לאכול חמין, אולי זה פיקוח נפש, פיקוח נפש עכשיו. והוא שאל את הילדים, דיון סוער התחיל במשפחת בוזגלו, מה הדין? האם מותר לאכול את החמין הזה? אסור לאכול את החמין? מה אתם אומרים? מותר. מותר לאכול את החמין? אתה שם על ביצה מלח ופלפל גם אתה שם? אסור. לא, פה אבל שמה בחמין, שאלה פלטה. לא, שמה בחמיקה. לא מושלת. גם המלח לא מושלת. המלח עובר תהליך של זיקוק. ככה משלים מפרסמים עבודה, צעידה, הרדי. הוא עובר תהליך של זיקוק, לא תהליך של בישול. והיא שמה איזה סיר שנמצא על הפלטה. אסור. אפשר לשים מלח? אסור. אפשר לשים פפריקה? אה, זה שער על הפלטה, אבל בטח שאתה רוצה להגיד, מגיש אותו מותר לשים. אתה מגיש אותו על השולחן? כשאתה הגשת אותו על השולחן, שאתה שבת בצהריים. אם זה בצלחת? אתה הגשת אותו לצהריים. כן, בצלחת לא. אני מדבר שהסיר על הפלטה. קטה. על הפלטה היא שמה מלח, שמה פלפל שחור. שם עדי. מותר לאכול את החמין או אסור לאכול? את החמין. מרן מביא בסימן שני י"ח סעיף ט', קודם כל שורשי הדינים, כן? מרן מביא בשני י"ח סעיף ט', זה גמרא במסכת שבת מ"ב, מה הדין לגבי בישול של מלח, כן? שם בגמרא יש שתי גרסאות. גרסה אחת, צריכה מלחה בישולה כבישרא דתורה. זאת אומרת, המלח קשה מאוד להתבשל, הוא לא מתבשל מהר, הוא כמו בשר של שור. ולפי הגרסה הזאת, מלח לא מתבשל בכלי ראשון שאינו על האש. אבל אם זה כלי ראשון נמצא על הפלטה על האש, המלח מתבשל, ודאי ש... חצי שבת. חצי שבת או על הפלטה? מה זה חצי שבת? הרבה זמן על הפלטה גם. הרבה שעות. כן, הרבה שעות על הפלטה. אז אם, אבל אם אני עכשיו הורדתי סיר מהפלטה, שמתי אותו על השיש, ואני רוצה לשים שם מלח, ולא להחזיר את זה לפלטה. מותר. מלח לא מתבשל בכלי ראשון. ככה מרן פוסק, בסימן שני י"ח סעיף ט'. זה לפי הגמרא מסכת שבת מ"ב. פלפל שחור תבלינים, כן. כן? מלח, זה החידוש. מה? כן, רק עכשיו השורשים עוד מעט דרך. מה הדין של החמין? המאנשים רעבים. הם עדים, מותר לאכול, אסור לאכול את החמין הזה. אבל בינתיים להלכה, מרן פוסק בשולחן ערוך שמלח
מותר לשים בכלי ראשון, שאינו על האש, שאינו על מקור חום, אף על פי שבדרך כלל כלי ראשון ממשך, אבל מלח, כיוון שהוא קשה מאוד לבישול, הוא לא מתבשל בכלי ראשון, אם הוא לא על האש. אבל אם זה על האש, ודאי שהמלח יתבשל, אם זה על האש או על המקור חום. אבל התבלינים, ודאי שמתבשלים תבלינים בכלי ראשון, גם אם זה לא על האש. אז ממילא ודאי שאסור לשים מלח על סיר שנמצא על הפלטה. כל שכן שאסור לשים פפריקה ופלפל שחור שאסור. אבל מסעודה היא כבר שמה. השאלה עכשיו, האם מותר לאכול? כותב הרמה במקום, בשינות חציפתן, מביא את הבית יוסף בשם שיבולי הלקט. הוא אומר שאם אדם עבר ושם מלח בתוך סיר שנמצא על מקור אש, כותב בדיעבד מותר לאכול. ככה כותב הרמה בשם שיבולי הלקט, מה שהביא הבית יוסף בשם שיבולי הלקט. אם אדם שם מלח על סיר שנמצא על פלט המקור אש, מותר לאכול אפילו שהמלח לא מושך. והוא שואל המשנה ברורה, איך מותר לאכול? הוא אומר שהמלח מתבטל שם. שואל המשנה ברורה, איך מותר לאכול? הרי יש לנו כלל, כל דבר שבא לתת טעם, לא מתבטל. זה לא כמו בשר וחלב. אדם יש לו סיר גדול על הגז של בשר. בטעות הילד לקח קצת חלב, שפך לשם. אם יש פי 60 מאדים, מתבטל. למה? הטעם של החלב מתבטל, הוא מורגש בכלל. ואם אדם לקח מלח, הוא שם אותו בתוך סיר, מרגישים מלח או לא מרגישים מלח? אז מה זה הוא שואל המשנה בו, איך זה מתבטל? הרי כל דבר שבא לתת טעם, לא מתבטל. והיה מלח מלפני, ואז זה מוציא. יופי. מתרץ המשנה בו מה אומר? מדובר פה במה? לא, מדובר פה בזה וזה גורם. מה זה זה וזה גורם? הוא אומר המשנה ברורה, מדובר שנתנו קצת מלח לפני שבת, והמלח שלפני שבת לא הספיק, ואז בשבת הוסיפו מלח, אז עכשיו בציור הזה, המלח שלפני שבת והמלח של שבת, שניהם גרמו את הטעם. מי זה המלח לפני שבת? אז לפי המשנה ברורה מה יוצא, אם לא היה מלח לפני, אסור. כן, עד אסור, אבל תקשיבו. למה אנשים רעבים? בואו נראה, אי אפשר להשאיר את מסעות ככה. אבל בינתיים, אומר המשנה ברורה, מתי זה מותר? רק אם הוא נתן מלח לפני שבת, וזה לא הספיק, ואז עכשיו הוא נתן מלח בשבת, אז מותר. אבל אם הוא שם מלח רק בשבת עצמה, מה עדיף? אומר המשנה ברורה, אסור. למה זה בא לתת טעם? כל דבר שבא לתת טעם מעדין, לא מתבטל. אבל יש לי מלח בבשר. מה? יש לי מלח בבשר. אז אם המלח של הזה בכלל לא הספיק בכלל, מה ששמו לפני שבת, הוא קצת מלח בבשר, וזה לא הספיק בכלל, זה נחשב שנתנו עכשיו במה? בשבת מלח, והמשנה ברורה אוסרת. כל שכן, אם זה הפפריקה ופלפל שחור, שבאים לתת טעם, שיהיה מותר. שיהיה אסור. ואז שואל הביאור הלכה, גם אם היה מלח לפני שבת, זה מלח בשבת. הרי יש לנו דין שנקרא דבר שיש לו מתירים, אפילו באלף, לא מתבטא. אין? למשל, המים של המזגן. אין, אם עכשיו יש בשבת טפטוף מהמזגן. המים האלה של המזגן, הם היו בעולם או שנוצרו עכשיו בשבת? היו עדים. היו משהו, אבל לא היה משהו שרואים אותו. לא ממשי, כן. ועכשיו בשבת, אדם נגיד, יפעיל שבת, עם שעון שבת, פתאום התחיל לטפטף מים. המים האלה, מה דינה? מוקצה או לא מוקצה? ביצה שנולדה כמו כן. כמו ביצה שנולדה, המים האלה, מה דינה? מוקצה. אדם רוצה עכשיו להביא דלי לשים דלי. יש טפטוף בבית, או בכנסת. רוצה להביא דלי, אתה לשים דלי? לשים כמה טיפות לפני... לא, לשים דלי בלי כלום. כן, מותר. מה הדין? מותר. מותר או אסור? הרי הטיפות האלה מוקצה או לא? בדיוק כלי מחלום. הטיפות האלה מוקצה, נוצרו בשבת, זה נקרא נולד חמור. ממילא אסור לשים כלי, למה? זה נקרא מבטל כלי מחלום. אז הוא אומר, מה אני אעשה? אני מעלה מים מהברז, ואז אשים את הדלי. מה הדין עכשיו? מותר או אסור? מותר.
למה אסור? למה? יש לנו כלל להוריד היה סימן קב, דבר שיש לו מתירים, אפילו באלף לא בטל, מין במינו. הרי המים האלה שיוצאים מהמזגן, בשבת הם אסורים, נכון? במוצאי שבת יהיו מותרים או לא? כן. אז מה המים האלה, מה הם נקראים? דבר שיש לו מתירים, הרי במוצאי שבת זה יהיה מותר. ודבר שיש לו מתירים, מין במינו, מים במים לא מתבטל. אז גם אם תשים בדלי מים, זה לא יעזור, זה יסור לך את כל המים, וזה מבטל כלי מהחנות. מה צריך לעשות? צריך לשים איזה תפוח, איזה מזלג, משהו שלא יתבטל לי, ואז אני אוכל להזיז את מה, אני לא מבטל את הדלי, ואז אני אוכל להזיז אותו. אבל לשים מים, מה, הדין לא מועיל. גם אם תשים מים, כל המים האלה יהיה דינם מוקצה, כי המים שיוצאים מהמזגן, דבר שיש לו מתירים, לא מתבטל. אז הוא שואל הביאור הלכה במקום לגבי המלח. הוא אומר, גם אם המלח הזה ששם דאי וזה וזה גורם, הרי המלח הזה במוצא שבת יהיה מותר. זה דבר שיש לו מתירים, אז איפה הוא יתבטל זה וזה גורם? ואז הוא מביא כלל הביאור הלכה, שמתי אומרים דבר שיש לו מתירים לא מתבטל, דווקא דבר שהיה ניכר בעין, כמו בלצה עכשיו נולדה בשבת או ביום טוב, הביצה הייתה ניכרת בעין, היא התבטלה והתערבבה במאה ביצים, היא לא מתבטלת. אבל אם למשל אדם לקח ענבים, אם אדם קנה ענבים, ובשבת הוא רואה בשקית מיץ ענבים. יצא לו, התפוצצו ענבים, יצא מיץ, מותר לשתות המיץ? אסור. מרן מביא בסימן שירקף אסור, אסור לשתות המיץ הזה. למה גזירה שמה יסחוט הענבים ויעבור על יסחוט תורה מפרק תולדה של דש? מה הדין אם מישהו לקח את המיץ הזה, הכניס אותו לחבית של יין? מה הדין כל החבית עכשיו? כל החבית גם אסור. למה המיץ הזה זה דבר שיש לו מתירים? אפילו באלף לא מתבטא. אבל אומר המשנה ברורה, אם הענבים היו בתוך החבית של היין, ושם הם התפוצצו, כיוון שלא היה שעת עיקר לטיפות שיוצאים, לא אומרים דבר שיש לו מתירים, ויהיה מותר. נחזור לעניין. אם הצינור של המזגן יורד לתוך הדלי עם המים בפנים. לא רואים. אבל לא רואים את המים שנוצרו עכשיו. לא, זה לא הבעיה שלא רואים. הבעיה, הטיפות הן היו בעולם. רק יש משהו מכסה אותם. זה לא כמו ענב שנמצא בתוך חבית יין. איך שיצא הטיפה היא מתבטלת, נעלמת בחבית, ביין שבחבית. פה אף על פי שיש לך צינור. הטיפה מאיפה יוצאת? למעלה. אם עכשיו לא היה צינור, היית רואה אותה? אז היא לא מתבטלת עכשיו במים, לכן זה לא מים. נחזור לעניינינו. אז באמת יוצא שאם אדם שם בחמין בשבת פפריקה, או מלח לא מושל, והחמין יצא על הפלטה, לפי המשנה ברורה, אסור לאכול לחמין הזה. אבל מה שהוא ראה, הוא שואל מה עושים, יש את זה יותר. ואז כותב מרן הרב עובדיה איזה צד. אבל יש לנו דין בשבת, יקרא חצי שיעור. חצי שיעור בשבת, מה הדין שלו? אם אדם לקח 10 גרם של חזה עוף, שם אותו על הפלטה בשבת, איזה איסור עבר? מה זה, בישול מהתורה, איזה רבנה, מה זה? הוא לקח עכשיו 10 גרם. 10 גרם לקח, שם על הפלטה בשבת. וזה שיעור של כזית. מה זה, שיעור כזית? אז יש דין, מה הדין חצי שיעור בדיני שבת? הרמב"ם כותב, בישול בשבת מתי עוברים מהתורה? דווקא אם הוא בישל כגוגרת, בערך 18 גרם, לא כזה. אז אם הוא בישל 10 גרם, זה חצי שיעור. עכשיו, בכל דיני תורה, מה הדין חצי שיעור? הרי לא מזמן עברנו את כיפור. אדם שאוכל בכיפור, מה הדין, מה חייב? אם הוא אכל בשוגג, מה? כרת? קורבן. אבל אם הוא אכל במזיד מאדים, חייב כרת. כמה הוא צריך לאכול בשביל להיות חייב כרת? כלומר, כל שיעור שהוא אוכל. כמה צריך לאכול בשביל שיהיה חייב כרת? לא גוגרת. כמה? ככותבת הגסה, לא כזית. כתוב במשנה ביום הפרק ח', האוכל ככותבת הגסה. כמה זה? זה קצת פחות מקבל. מעל 45 גרם, פחות מ-54, זה ככותבת. למה? בכיפור לא כתוב. כל פעם שכתוב בתורה לא לאכול, לא לאכול חזיר, לא לאכול חלב, זה כזית. אבל בכיפור לא כתוב, לא תאכל בכיפור. מה כתוב בכיפור?
והנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה ונחלטה. מתי אדם מאדם יצא מדין העינוי? רק אם הוא אכל, אומר את המשנה, ככותב את הגסה מעל 45 גרם. אז אם הוא אכל 20 גרם, מה נגיד לו, חזק וברוך? אני פעם הייתי באשקלון, חמתי גרה שם, באשקלון, ושם גם אשתו של, אמא של אשתו של דומרני. אז פעם חזרתי מהבית כנסת בכיפור, אז היה שם אחד מהחבר'ה, אולי לא יודע, שומרים את זה. אז הוא אומר לי, הרב, אנחנו יש לנו מנהג בכיפור. אמרתי לו, איזה מנהג יש לכם? אז הוא אמר, אנחנו רק שותים בכיפור, לא אוכלים. אמרתי לו, מה איפה המנהג הזה? הוא אומר, לא, אנחנו מחמירים. לא אוכלים בכיפור, רק שותים. אמרתי לו, אבל השותק אם לא לוגמם חם כרת. איפה הבאת את המנהג הזה? לפעמים יש מנהג, אומר הרב עובדיה, אותי לו גיהנו. מה זה המנהג הזה? לא אוכלים, רק שותים. אבל ודאי שאם אדם, אדם אכל בכיפור 20 גרם, מה זה? חייב כרת? לא. ומזיד. מה זה נקרא? חצי שיעור. מה הדין? בכל דיני תורה. חצי שיעור זה איסור תורה, אבל אין את העונש החמור. אין את הכרת. אם אדם אכל חס ושלום חזיר, מה העונש שלו? מלכות. אין כרת. מתי הוא חייב מלכות? אחר כזית ישר הוא קבל מכות. עדים. צריך עדים, והתראה לך שם נותנים לו מכות. אם הוא אכל עכשיו 10 גרם חזיר, מה הדין? יש איסור תורה, אבל אין מלכות גם אם עדים להתראה, זה נקרא חצי שיעור. בכל דיני תורה חצי שיעור מה הדין, בכל דיני תורה אסור מהתורה. לגבי שבת מחלוקת. המשנה ברורה בסימן שלמי מסיג גימל, ככה בן איש חי גם מביא, גם בשבת חצי שיעור זה איסור תורה. הרב עובדיה מביא כמו הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות שבת פרק א' הלכה גימל, הוא כותב, כל פעם שאני אגיד לך בדיני שבת פטור, מה הכוונה? פטור אבל אסור מדברי סופרים. ככה כותב הרמב״ם. אחרי זה בפרק י' הוא כותב הרמב״ם, הוא מוציא חצי שיעור פטור. אז מה פטור? סור תורה או סור דרבנן? סור דרבנן, לפי הרמב״ם חצי שיעור דיני שבת, דרבנן. ככה כותב גם החכם צבי, וככה פסק גם הרב עובדיה, שחצי שיעור בדיני שבת מה הדין? הסור דרבנן. אז מה יוצא לנו עכשיו? איסא ממלח רחמים. במלח יש 18 גרם, מה שאיסא הוא בפפריקה. יש 18 גרם, אז מה זה נקרא? חצי שיעור. לפי המשנה ברורה חצי שיעור, איזה איסור זה? איסור דאורייתא. אבל לפי מרן הרב עובדיה זצ"ל, חצי שיעור איזה איסור זה? איסור דרבנן. אבל גם תבלין? גם תבלין, חצי שיעור, 18 גרם, זה השיעור. אם אדם מבשל פחות מזה, זה חצי שיעור. אז לפי המשנה ברורה שעשתה איסור תורה בשוגג, מה הדין? יהיה מותר לאכול אם אדם עשה איסור תורה בשבת בשוגג. מה הדין? מותר ליהנות מהאיסור הזה? בשוגג. בשבת עצמה. בשבת אסור? אדם מתנהג מותר. אה? מוצאי שבת מותר. רק מוצאי שבת מותר. ואם זה איסור דרבנן, אם עשו איסור דרבנן בשבת, במזיד או בשוגג, נגיד הדליקו את המזגן בשבת, הדלקת מזגן איזה איסור זה? דרבנן. לפי רוב ככל הפוסקים זה איסור דרבנן. חוץ מהחזון איש והאור לציון, הם אומרים איסור תורה משום בונה. כל פעם שיש סגירת מעגל הם אומרים זה בונה. אבל לפי רוב הפוסקים איסור דרבנן, אדם הדליק מזגן בשבת, מותר ליהנות מהמזגן הזה בשבת? לא. או אסור? אסור. מה הדין במזיד, מה הדין בשוגג? אז מרן בסימן שין י"ח סעיף א', הוא מביא אם אדם עשה איסור תורה בשבת, אפילו בשוגג מה הדין, אסור ליהנות מזה עד מוצאי שבת, אם זה איסור תורה. אבל אם זה איסור דרבנן, מביא הבירור הלכה בשם הרמב״ם, אם זה היה בשוגג, מותר ליהנות מהאיסור הזה בשבת, ואם זה היה במזיד ועדי, אסור ליהנות מזה עד מוצא שבת. אבל אם זה היה בשוגג ועדי, מותר ליהנות מהאיסור הזה בשבת עצמה. כך היה גם מעשה בישיבה של הרב יעקב יוסף זצ"ל. גם הוא מותר לו? גם הוא מותר לו. כן? ככה מביא הרמב״ם. אדם שהפריש תרומות ומעשרות בשבת. מותר להפריש בשבת? אסור. תרומות ומעשרות? אסור. אסור. אם אדם הפריש, איזה איסור זה? הפריש פירות תבן. איזה איסור? רבנן. כותב הרמב״ם, אם הוא הפריש בשוגג, חשב היום יום ראשון, מותר לו לך.
אבל אם הפריש במזיד, אסור לו לאכול. אם זה במזיד איסור דרבנן, אסור ליהנות ממנו בשבת. אם זה איסור דרבנן משוגג, מותר ליהנות ממנו בשבת עצמו. ככה מביא הבירור הלכה הראשון בשנת ח' סעיף א' בשם הרמב"ם. אז יוצא, לפי הרב עובדיה, שמלח והפפריקה זה חצי שיעור איסור דרבנן, היא עשתה את זה בשוגג, מה הדין? אומרים לו, מסעוד, אתה יכול לאכול. אתה יכול לאכול מהחמין הזה. אבל לפי המשנה ברורה אשכנזי, שהיא עשתה פה איסור תורה, הוא פוסק חצי שיעור, זה איסור תורה. אז איסור תורה לכתחילה, המשנה ברורה פוסק אסור, אבל בשעת הדחק הוא מקל המשנה ברורה. בשני י"ח סעיף קטן ז', הוא מקל כמו שיטת רבי מאיר בגמרא, כולין תדבר. יש איסור לסיים תורה בכלי שני? בכלי שני זה מחלוקת. לפי מרן השולחן ערוך מותר בכלי שני, כל התבלינים. לפי המשנה ברורה הוא מחמיר. הוא אומר המשנה ברורה, גם בכלי שני לא לשים. רק בכלי שלישי. ככה מחמיר המשנה ברורה, ככה הקו האשכנזי. הרב עובדיה פוסק ואומר, מה פתאום? זה משנה מפורשת, במסכת שבת מ"ב, שמותר לשים תבלינים בכלי שני. שאלו את האשכנזים, למה אתם מחמירים בכלי שני? וכמו בצלח. שמירת שבת כהלכתה אמר, שיש הבדל בין התבלינים של היום לתבלינים של פעם. התבלינים של פעם, הם היו, התבלינים של היום יותר מדי שחוקים. אז לכן יותר מדי שחוקים, כמו אבקה, אז מחמירים בכלי שני. פעם היו יותר גושים. אבל פעם לא היה מוכנה, לא היה מכתשת. הרב עובדיה לא הסכים עם החילוק הזה. מה פתאום, גם פעם לא היו תופסים תבלינים? ובמשנה כתוב, מותר לשים תבלינים בכלי שני. לכן הספרדים, בכלי שני, בצלחת שלך רוצה לשים פפריקה, פלפל שחור, אין שום בעיה. בפרט שבדרך כלל הצלחת, לפעמים זה כלי שלישי. אם אתה מוזג עם המצקת, המצקת מה זה? כלי שני, והצלחת שלך מה זה? כלי שלישי. אז זה גם לאשכנזים יהיה מותר, אבל גם בכלי שני לספרדים. צלחת תחשב כלי שלישי. אה? כן. צלחת תחשב כלי שלישי, אם מזגת עם מצקת, אז המצקת זה כלי שני. הצלחת כלי שלישי, אז גם לאשכנזים יהיה מותר. אם אני מוצק לכמה צלחות, אז אני מוצק לכל... זה יש שאלה. אז לנו אין בעיה. זה כלי שני גם אותה. כן? אבל מה הדין לאשכנזי? ותתחילה להחמיר. כבר בכלי שלי, שלישי הם מכילים אשכנזים, ככה מביאה משנה ברורה. בסימן שני... אז למה הסקנה? מה שעוד יכול לאכול את החמין הזה? לאשכנזי לתתחילה להחמיר, אבל אם זה התבשיל אין מה לאכול, אז יכולים, יאכלו ענבים. זה נקרא שאתה דחק להם? הנה, שורה יכולה ללכת עם טונה. זה נקרא שאתה דחק לכל תחמין לאשכנזים. נראה לי במצב של מה סעוד... לא, מה סעוד הוא ספרדי, אין בעיה. מה סעוד ברקוביץ'. מה סעוד ברקוביץ'. אז זה משנת התחל, כי יהיה מותר. עוד הלכה אחת, ונעבור למשהו, נראה לי סוכות, כן? או לפני איזה חידה בדיני סוכות. איך ייתכן אדם שיש לו סוכה פסולה והוא מכשיר אותה עם שכר פסול? אני שמעתי את זה. איך? שעות טפחים של זה. שמה? שאלו את הבן שלי בישיבה. מה התשובה? שולחים שכר פסול, יש לו שישה טפחים שהיא פסולה כרגע, אוויר פוסל שישה טפחים, שלושה טפחים, לוקח שכר פסול שלושה וחצי טפחים. ואז אוויר של שתיים וחצי טפחים לא פוסל את הסוכה, מדי. כן, יפה מאוד, זה סך זהירות באמת, ככה מרן מביא בסימן תפרש ל"ב, תרל"ב. הוא מביא שהאוויר פוסל בשלושה טפחים, 24 סנטים. זה פוסל. יש כאלה לפעמים, יש להם סוכה, עושה בה חצר וכדומה. ויש את המזגנים, ויש את הסורגים לפעמים. ואז מה קורה? יוצא מצב שהוא לא מביא את הסכך עד הקיר. כי מפריע לו מזגן, מפריע לו סורגים. ואז הוא מביא את הסכך לא עד הקיר. ואז מה קורה? לפעמים יש 24 סנטים אוויר. זה מבטל לו את הדופן. ואז אם יש לו רק עוד שתי דפנות, הסוכה פסולה. הוא מברך שם ברכות לבטלה. לכן צריך לשים לב באמת, שגם אם יש לך סורגים או משהו, אתה צריך להביא את הסכך עד איפה? עד הסוף. עד הסוף. שלא יהיה תפסול את הסוכה מחוסר הדעה. באמת, אם יש אוויר, שלושה דפנים. מה לעזור לו שאין לו בסוף? המזגן נשאר שם. לא, המזגן לא הבעיה שלי. שיש לך סכך, יש אוויר בין הסכך לדופן. סכך לא אוויר. שם על המזגן. הסכך זה סכך פסול, המזגן. זה סכך פסול, זה לא אוויר. אוויר פוסל ב-24 סנטים.
אז גם אם תביא את זה עד הסוף ויש מזגן, אז אם המזגן הרוחב שלו 32 סנטים או 32 סנטים, זה לא פוסל, רק אל תשב מתחתיו. אבל זה לא פוסל לך את כל הסוכה. אבל אם תשאיר אוויר, 24 סנטים, תשאיר אוויר, זה פוסל לך את כל הסוכה. לאורך כל הדופן, תשאיר אוויר 24, אז זה פוסל לך את כל הסוכה. היה מקרה, הביא הרב זילברשטיין, שהיה איזה חתן מאחינו אשכנזי. אתם יודעים, אחינו אשכנזי, הם עושים את השבת חתן לפני החתונה. ואנחנו עושים אחרי החתונה. אז היה איזה חתן אשכנזי, שהוא השבת חתן שלו לפני החתונה. והוא בא להסתפר היום שישי מאוחר. הוא בא להסתתר, הוא רואה את הספר שהוא סוגר. הוא אומר לו, שמע, לשבת חתן שלי, תעשה טובה. הוא אומר, מה סגור? הוא אומר, תשמע, נכין לך וזה, תעשה טובה. וזה אומר, נו, אני חתן, מהר, יאללה, כנס. הוא כנס, התחיל לספר אותו, ופתאום, וידום אהרון. קיבל אנשי משמור דום לב נפל, הזמינו אמבולנס, נתן, וכל הזה, נהד לטיפול נמרץ, ובינתיים, וזה יעלה ויבוא ויגיע ויראה, נכנס שבת. והוא מסתכל במראה, חשכו עיניו. עשה לו תספורת כמו ביי, נוכרים את ביי. השאיר אותו חצי ראש, אז השם ישמור, רואים אותו ישר, מטליא את החתונה, ברבנן. אז הוא עכשיו נכנס שבת, אמר לי, אז שיש לו שבת חתן. עכשיו, אחינו אשכנזי, מה היה ביקור השיקגו בולס? זה ישר אשפוז אצלם. הם יש להם את הגלגל של הטרקטורון. כן? הוא עכשיו יעבור בזה. הוא אמר, מה אני אעשה? כפרת אמרנו, נכנס שבת. מה עושים עכשיו? חצי ראש, השאיר אותו. התחיל דיון גדול, מה לעשות? אז הוא בא לשאול את הרב, מה עושים? אז קודם כל שהוא בעצמו הסתפר, שייך? על ידי יהודי. לא שייך. למה אדם שמוריד שתי שערות בשבת? לא פיקוח נפש. מה נביא בסימן? לא פיקוח נפש. פה יש בעיה של מה? בושה. לא יודע, שלא יתעלך. יש בעיה של בושה, כבוד הבריאות. אבל הגמרא אומר במסכת ברכות כ', שבאיסורי תורה אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. אז אם יהודי יספר אותו, לא שייך. מרן פסק סימן שימלם סעיף א', אדם שגוזל בשבת שתי שערות, מה אני? היה מסור תורה משום מלאכת גוזל. אולי גוי? אז זה הדיון על ידי גוי. הוא רוצה להביא איזה ספר שם, דימיטרי, גוי אחד, הוא זה. אני זה, עכשיו בסוכות, היה חם מאוד וזה. שמנו עם מישהו, חבר הביא לי מזגן היד. סידרתי את המזגן היד הכל לפני שהלכתי לבית כנסת. באתי, הילדים חיברו אותך. עכשיו היה חם ולחות וזה. אז יש איפה אני אשיג לי. הרי זה בשבת, גם להדליק קורות ואש, ביום טוב זה איסור דרבנן. הרי אנחנו מדליקים אש על ידי עבר. הרב מביא בסימן תק"ב, להדליק אש ביום טוב בלי עברה, איסור דרבנן. כל שכן מזגן ביום טוב, איסור דרבנן. אז חיפשתי איזה גוי. אני אומר, אתם מכירים פה איזה גוי? חיפשתי בסוף מה ידבר? אצלי בבלוק יש גוי ולא ידעתי. עכשיו חיכיתי, זה לא נמצא. חיכיתי שיבוא בזה, שלחתי את הילד, אמרתי לו, תראה אם הוא יכול לבוא. אז הוא שלח את הבת שלו. עכשיו, מה הבעיה? הוא נשוא ליהודיה. הוא עכשיו כפה את אהרון, שלח את הבת שלו, יהודיה! מה עכשיו? אמרתי לו, לא, לא, תגיד לה, וזה אם הוא יכול, הוא היה בישן כזה. אמרתי, לא, אי אפשר, שיהודיה תדליק לנו. ילד קטן זה לא גוי. אז הוא בסוף הזה התגבר זה והגיע. והדליק את המזגן, בצורך גדול ביום טוב, היום רואה פסטה סימן שינציין סעיפי, שבוד השבוד, לצורך מצווה או לצורך גדול, מותר להגיד ישירות לגוי. אם אני אומר לגוי, תדליק את המזגן ביום טוב, איזה איסור זה? הבנן, אז אני אומר לו שעשי סוד הרבן שבוד ושבוד לצורך גדול או לצורך מצווה זה מותר. גם בשבת, מזגן לרבנן, לצורך גדול ומצווה זה מותר. מכל מקום, החתן שלנו, הוא עכשיו הדיון היה האם אפשר להסתפר על ידי גוי. כן? הוא הלך לשאול את הרב ואמר לו, מותר לך להסתפר על ידי גוי. למה? אמירה לגוי מה זה? סוד הרבנן. מרן מביא בסימן שני י"ב גדול כבוד הבריות שמה שדוחה לא תעשה מהתורה. הכוונה כל איסורי דרבנן שהם נשענים
על עליו שלא תעשה, לא תעשו מכל אשר ירוחה. אז אם אין, יש פה כבוד הבריאות גדול מאוד. לכן מותר לנו לומר לגוי שיספר אותו. כל שכן לפי בעל העיתור. הרי בעל העיתור כותב שמותר להגיד לגוי בשבת שעשה בשבילו גם איסור תורה. נגיד לפי בעל העיתור, אם אדם עכשיו נכנס שבת, שכח להכניס את הפלטה. הוא רוצה להגיד לגוי, תכניס את הפלטה. מותר או אסור? פלטה איזה איסור זה? דאורייתא. הוא רוצה להגיד לגוי, תכניס את הפלטה, הוא רוצה לאכול חמין. מותר או אסור? אסור. בעל פסק אסור. אסור להגיד לגוי. גם לפני אסור. לא, לפני השבת. גם לפני שבת אסור להגיד לו שעשה בשבילך בשבת. ככה מראה מביא בסימן שחזיים. אסור גם לפני שבת. גם אם לא אמרת לו כלום. יש לו שבת חתן. למה אסור להגיד לגוי בשבת שעשה איסור תורה, אפילו לצורך מצווה. אחד לא שכר אחר? נגיד באמצע, אבל זה רבנן. לא קשור לשכר. לא, לא, אני לא אופן רגיל. אם זה דבר רבנן, אני לא צריך שכר. כמו בדוגמה של מזגן? מזגן. לא צריך לתת שכר. אין משהו להגיד לא אחר. לא חייב להבין לו כלום. כן? זה מרן פסל, שבו דשבו לצורך מצווה מותר, לא דיברו על שכר. אבל להגיד לו שעשה איסור תורה מעדין, שור בשבת. שיגיד לו שעשה איסור תורה. אבל העיתור התיר את זה, הרי זה לא נפסק. מה איסור תורה? כולה בישור גם? לא, בישור זה איסור תורה. המבעיר, החלטה, זה גוף חינוץ. מה הוא אומר? מזגן, זה לא מבעיר. מזגן אין מבעיר. אין את כל העולם שלו. לא, מזגן זה רק זרם, חשמל. מה רק זרם? אתה מפעיל מנוע, אתה מפעיל איך? כן. במדורש לא יש זרם. רק זרם? יש רק זרם, עם ניצוצות. ניצוצות אין בעיה. איזה סדר, מנוע אתה מפעיל, מנוע. מנוע, עכשיו אתה מפעיל להגיד לאברר. למאברר יש מנוע. יש בעיה שאין. אז עכשיו אתה מפעיל, עכשיו גורם, מה הסיבור? עכשיו אתה מפעיל את זה לבנה, תגיד. לא יודע, אבל. לא, אני פסק. זה לא דבר. ככה כל גדולי ישראל, חוץ מהחזון, יש פסקו. מרן הרב עובדיה זצ"ל, שמירה שבת כהלכתה, רוב הפוסקים, ככה פסקו, זרם חשמל בשבת, מה הדין? כמובן, זה איסור חמור. רק באיזה דין? פלטה, אתה הופך את הזרם חשמל לאש. למשל, אם אתה מדליק נורות לד, לד ראשי תיבות, לא דאורייתא. גם חוטים במנוע. לד, הרי פעם היה לנו את הנורות ליבון האלה. נכון? הנורות ליבון האלה. זה אש. הזרם, אתה הופך אותו לאש. זה איסור דאורייתא. גם החוט במנוע מתלהט. מי? גם החוט במנוע מתלהט. לא מתלהט, רק זרם חשמל גורם. תנועה סיבובית, רק שהוא לא עובד, רפי. אה? רק שהוא לא עובד, הוא לא מתלהג. שהוא עובד, הוא לא עובד. הוא לא מתלהג. זה עובד לו, זה עובד. לא, עכשיו יש בזה. ניצוצות אין בהם ממש. עובד הגבוה. לא מנהם פחמים. ניצוצות אין בהם ממש. לא מנהם פחמים. ניצוצות הם מתלהגים, יש, אני אומר. לא, הלכה, אחרי בדיקות. ככה נפסק. שאם אדם מצליק תורת לד, כמובן זה איסור חמור. איזה איסור זה, דנו הפוסק, איזה איסור זה. הרב עובדיה זצ"ל פסק, איסור דה רבנן. כל הגדולים, חוץ מהחזון איש והאור לציון, הם אומרים לא איסור משום עבר, הם אומרים משום בונה, שיש סגירת מעגל, כל סגירת מעגל יש בזה בונה. אבל לא, הם לא אומרים עבעיר, משום איסור בונה, אבל זה למסקנה, זה להלכה. לכן למסקנה, לפי בעל העיתור מותר להגיד לגוי שעשה איסור תורה, להלכה לא נפסקה. אסור להגיד לגוי משבת שעשה איסור תורה, אפילו יצאו המצווה. אז ממילא, אם הוא אומר לגוי שיספר אותו אמירה לגוי, זה איסור דה רבנן. יש מתירים אפילו באיסור תורה להגיד. ויש אומרים שלהסתפר, הוא לא צריך את השערות, זה נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. הפוסק הגדול מבין לה. בצירוף כל זה להלכה, מותר להגיד לגוי שיספר אותו משום גדול כבוד הבריות שדוחה, לא תעשה מהתורה. וזה גם כתוב בתורה המפורש, כתוב בפרשת מקץ, שיוסף הצדיק ויריצו מן הבור, ויגלח, ויחלף ספנותיו. עומד הגמרא במסכת ראש השנה י', מתי זה היה? בראש השנה. ראש השנה. איך הוא הסתפר? יוסף הצדיק בראש השנה. בגלל מלכות. אז זו אמירה שמפני כבוד המלכות, הסתפר על ידי עמוד החליל. עמוד החליל וזה מוחמד, וזה מפני כבוד המלכות. זה סכנת נפשות, זה לא... אה? אז אפשר את העץ, רש"י לא אומר את זה, רש"י אומר מפני כבוד מלכות. אם לא, אז... כבוד מלכות, זה סכנת נפשות. אז אם סכנת נפשות, אין שאלה. אבל גם בלי סכנת נפשות, אמירה לגוי בכבוד הבריות, זה מתירים
לעשות איסור לרבנן בשבת, ושום לא מדבר. ככה מביא גם כף החיים. הוא מביא בסימן ש"ב, שם דיני קיבוץ בשבת. הוא מביא שהביאו איזה רב אחד לשבת. והרב הזה בטעות, באותה שבת, הוא לא שם לב, ישב על איזה צורה. עכשיו היה לו חליפה אחת. הוא ישב על איזה צורה וזה, ומה זה ריח, השם ישמע. הוא אמר, איך אני אבוא עכשיו, יאיר דרוש, הוא אמר לדרוש, איך אני אבוא, איזה ריח. עכשיו, חפש את זה בשבת, איזה איסור זה. הוא תורה. הוא אמר, מה אני אעשה עכשיו? הוא אמר, עכשיו הביאו אותו שבת, לא יכול לצאת, יש לו חליפה אחת. אז היה דיון עוד פעם, האם מותר להגיד לבו, יש שיחפש את זה נקודתי. עוד פעם, גדול כבוד הבריאות, משום כבוד הבריאות, להגיד לגוי זה איסור דרבנן, משום כבוד הבריאות מותר לעשות איסור דרבנן כדי לצאת מהבושה של מה? של כבוד הבריאות. אז עד פה הלכה, עד פה הלכה, כן. עכשיו, עד פה זה היה הלכה קצת, אנחנו תמיד מתחילים עם ההלכה. כל השונה הלכות וכל יום הובטח לו שהוא יהיה מן העולם הבא. סיפר הרב גלינסקי, כן? יש אנשים ברוך השם שעובדים את השם בפשטות ובתמימות. אשרם ואשרי חלקם. וגם בדור הקודם, איך היו עובדים את השם בכזו פשטות וכזו תמימות. אז זה מעלה גדולה שעובדים את השם באמונה פשוטה וביטחון פשוטה בהשם. אז הוא סיפר, הרב גלינסקי זצ"ל, שהיה פעם איזה כומר אחד. שמוע הכומר הזה היה מאוד חכם, חכם ומלומד, וידע הרבה חוכמות והרבה שפות. אז הוא הכומר הזה, הרי אתם יודעים, אצל הכמרים יש להם דרגות. יש כומר, יש מעליו בישוף, מעליו חרשוף, ומעל כולם יש ארכי חרשוף. יש את החרשוף הכי גדול, ומעליו יש את הקבינט השירותים הראשיים. אז הוא היה איזה כומר אחד חכם ומלומד וזה, הוא בא למלך. הוא אומר, תשמע, המלך, וזה אני מוכן להתווכח עם הרב של היהודים. מעל הגשר, היה איזה גשר, ומתחת לגשר היה שם נהר סמבטיון. היה איזה נהר גועש ורועש, מעיף בלוקים, מעיף סלעים. אז הוא אמר לו למלך, אני מוכן להתווכח עם הרב של היהודים, ותביא לשם איזה בריון. תביא איזה בריון ככה 2 מטר גובה. מצר רוחב, כולו קעקועים, רב בריח ורב זרועות. מי שאומר לא יודע, ואין אומר ואין דברים, אתה תופס אותו, זורק אותו לנער שם למטה. אז הוא בא למלך בהצעה, לא אומר, אני מוכן להתווכח עם הרב של היהודים. מי שלא יודע, בלי לדבר, ישר זורקים אותו למטה. אז הוא המלך אמר, טוב מאוד, מה אכפת לי, או שזה ילך, או שזה ילך, נעשה שור וזה, נביא מסלמון, נעשה רייטינג. ואז שמה שלחו לרב של היהודים, תשמע, ביום פלוני יש לך ויכוח עם הנציג של היהודים במקום. הוא שמע את זה הרב, ועזר יום אבל, יום צום ועצרת ובכנסת, תפילות ויום צום. השם ישמור, לך תדע קודם כל, לא יענה, יחילו לשם, יזרקו את הרב. אז הוא אמר יום תפילה וצום, קבעו יום מסוים. טוב, כולם בכנסת, זעקות, חתנו לפניך, רחם עלינו. ואז אותו יום הגיע איזה כפרי אחד, והיה רגיל לבוא לעיר, לעשות קצת עסקים, למכור לי. הוא בא לרחוב של היהודים. הוא רואה, כל הרחוב ריק, החנויות הכל סגרו. מה זה, חס ושלום, אולי יום טוב, נסעתי לחמור, חיללתי את יום טוב. מה זה, הכל סגרו, היה מישהו איזה, הוא אומר, איפה כולם? הוא אומר, מה, הוא בכנסת. והשם ישמור, חיללתי את יום טוב, וזה בא לה בכנסת. הוא רואה שם כולם זעקות, הוא אומר, תגיד איזה יום טוב. איזה יום טוב היום? הוא אומר, איזה יום טוב? היום זה יום אבל. מה, לא שמעת? אני אומר, לא שמעת. הוא אומר, כך מכך, עם המלך עכשיו, השם ישמעו, לך תדע מה יהיה, אולי איזה נקוד הרב. אז הוא אמר, תיקחו אותי לרב. הביאו אותו לרב, וזה נחה עליו רוח השם. הוא אמר לו, תשמע, אני מוכן להתמקח עם הכומר הזה. הוא אומר לו, מה אתה? זה כומר חכם, מלומד, יודע, וחוכמות, צפות, איך אתה? אומר לו המלך, הרב, אל תדאג, אני נחה עליי רוח השם, אני אומר לך, אל תדאג. אומר, מה, אבל אתה בקושי מסתדר עם עצמך, אתה רוצה להתווכח עם הכומר המלומד. אומר לו, הרב, אל תדאג, אני אומר לך, אל תדאג, אני שורה עליי רוח השם. אומר, אתה בטוח? אז הוא אומר לו, כן, בטוח, אל תדאג. אני אומר לך, אל תדאג, כבוד הרב, הכל בטוח. טוב, וזה ראה אותו בטוח, וזהו.
הוא לא הנציג של היהודים. הגיע היום הזה, שם הכינו על הגשר, הכינו את הבמה, וזה המלך שם יושב בראש, הבישוף שם האף שלו וגאוותו, שחכים ככה יושב וזה, וחכים לנציג של היהודים. וכל הגויים שם אוהבים את השור הזה, כל הגויים התאספו וזה, באו. והם חכים לנציג של היהודים, פתאום מגיע הכפרי הזה. הוא עלה וזה, אמרו לו, לך לך מפה, מה אתה עושה פה בכלל? אומר, לא, אני הנציג של היהודים. איזה נציג, מה אתה? אתה לא ראוי בכלל להיות נציג. אומר, אני הנציג של היהודים. בואו נתחיל את הוויכוח, וזו הקומר ראה אותו. אומר, אני בכלל מתבייש להתווכח איתך. אתה בכלל ראוי וזה. אמרו, מספיק, עם הסיפורים, בואו נתחיל. אומר, טוב, אם אתה הנציג של היהודים, בואו ניתן לך בכבוד להתחיל, ניתן לך עוד איזה דקה, שתיים לחיות. ואז אמר לו אותו כפרי, אמר לו, אמור נא לי, כבוד הכומר, מה פירוש המילים העבריות לא ידעתי פירושו? מה פירוש המילים העבריות לא ידעתי פירושו? אז הוא אמר לו בשפה המתורגמת, אני לא יודע מה הפירוש. הוא תפס אותו, הבריון ישר נרק אותו, כן יעבדו, כל אויביך להשם ישתבח שמו. מה, זה עוד לא התחיל הוויכוח, כבר זרקו אותו. והעיר שושן, כל היהודים שמחים, וזה מה זה, לקחו את הכפרי הזה, שם אותו על הכתפיים, הביאו אותו לבית כנסת, מה זה, שירים, ושמחת בחגיך. ואז הביאו אותו לרב, תגיד לו, איך חשבת על רעיון גאוני כזה? עוד לא התחיל הוויכוח כבר. איפה חשבת על רעיון גאוני כזה? אומר הרב, אני אגיד לך את האמת. תראו מה זה, תמימות של בן אדם. הוא אומר, אני לומד כל שבוע פרשת שבוע עם תרגום ליידיש. הוא אומר, אני זה מבין תרגום ליידיש. ואז למדתי פרשת שבוע. גם אדם, הרב מביא בסימן רפ"א, חייב כל אדם לקרוא את הפרשה, שניים יקרא ואחד תרגום, חייב, זה לא מצווה, חייב. כל שבוע אדם חייב לסיים את הפרשה, שניים יקרא ואחד תרגום, זה לא מצווה. בסימן רס"א, מרן כותב, מצווה לרחוץ לכבוד שבת. מה זה מצווה? ואם לא התרחצתי, אמר, יש לי עונש? נראה אם שנה רואה לא. אם כתוב מצווה, אם תתרחץ, תקבל שכר. אם לא תתרחץ, לא תקבל עונש, אבל לא תקבל גם שכר. אבל אם כתוב חייב, חייב, מי שלא קורא שניים יקרא, ניסור. כל יהודי חייב, כל שבוע שניים יקרא ואחד תרגום, ואפילו עטרות לדיבור. אז הוא אמר לו אותו כפרי, אני כל שבוע קורא פרשת שבוע שניים יקרא, עם תרגום ליידיש. ואז קראתי פרשת ויקרא, הוא מראה עמוק מן העור. מה זה הוא מראה עמוק מן העור? אז הוא הסתכל ברש"י, מה רש"י כותב? לא ידעתי פירושו. אז הוא לא הבין מה אומר רש"י, לא ידעתי פירושו. אז הוא הלך לתרגום ביידיש. מה אומר התרגום ביידיש? אז הוא רק הסביר את רש"י. הוא אומר, אני לא יודע מה הפירוש. אז מה הוא חשב הכפרי? שהתרגום ביידיש לא מבין מה אומר רש"י. אז הוא אמר, אם המתרגם לא הבין, איך הכומר הדבע הזה יפה? אז הוא בתמימות שלו השתבח שמו, שאדם הולך עם השם בפשטות ותמימות, אשריך הבוטח בהשם, העסד יסובב. סיפר גם הרב רבי אברהם יפה, זצ"ל. הוא היה ראש ישיבה גדול, והוא בישיבה אצלו, איזה בחור, לא כל כך עם הרבה איי-קיו. וכולם שם המסכן, ריחו עליו. אמרו, מסכן זה איך הוא יבנה בית, מאיפה הוא יביא פרנסה, ואיך זה, ואיך יתחתן. הם חושבים שהם דואגים לו. בעולם, איך אומר דוד המלך בתהילים? שומר פתאים, השם, השם שומר על חסרי הדעת, הוא מפרנס את כולם, הוא דואג להם. אז הם מסכן בישיבה, דאגו לו, אמרו, איך יתחתן, איך יתפרנס, מה יהיה איתו. יום אחד זכה פרס ראשון בגן. מה זה נהיה מיליונר, זה הבחור הזה, חסר דעת ככה. הם כולם באו אליו, איזה חזק וברוך, איזה מזל, איך נהיה מיליונר? ואז אמרו לו, בוא נהיה איזה מזל יש לך, איך עשית את זה? הוא אומר להם, לא מזל ולא סיפורים. הוא לא מלך. הוא אומר להם, לא מזל, זה לא קשור למזל. הוא לא עזר סחית. הוא אומר להם, והנה וחלומי. סיפור אמיתי שהיה. אומר רבי אברהם יפה, ראש אישי, בחור אצלו באישי. הוא אומר, והנה בחלומי, אני רואה מספרים בחלום. 17, 18, 370. אמרתי, מה זה מראים לי מספרים בחלום? אמרתי, כנראה זה המספרים של ההגרלה. ואז מיליתי את זה,
זכיתי מקום ראשון. הוא לא אומר, איך זה יכול להיות? בהגרלה יש רק שלוש מספרים. איך זה 17, 18, 370? יש רק שלוש מספרים בהגרלה. הוא אומר, לא, זה צריך להיות חכם, איך לפתור חלום? היה את המחוז שלי, ככה פשוט. זה צריך להיות חכם, איך לפתור את החלום? אמר להם, ראיתי 17, 18 זה. כנראה אמרתי, צריך לחבר את הכל. חיברתי, יצא לי 415, זכיתי פרס ראשון. אז מישהו חישב, אומר לו, אבל זה רק 405. אומר לו, מזל שאני לא יודע אחרי שם. אם הייתי יודע, לא הייתי זוכר כלום. אז זה לפעמים אתם רואים, אדם הולך עם תמימות השם, איך אומרים, הבל תרבח. לפעמים זה אדם לא יודע, אבל הולך עם תמימות, פשטות עם השם, להשתבח שמו אבותיו מהשם. חסד, לכן אשרם, יש אנשים ככה עובדים את השם בפשטות, בתמימות, עובדים את השם. אשרם ואשר חלקם. המשורר אומר במזמור של החג, סוכה ולולב. ישמח ישראל בצל סוכתו. יסתופף יחסה תחת עברתו. השם ככתבו וכקריאתו, כמספר סוכה, מספרו עלה. אומר הרב סופר, דבר נפלא, אומר, ישמח ישראל בצל סוכתו. איפה השמחה הכי גדולה שיכולה להיות לאדם? זה דווקא בצל של הסוכה. מה, ואם אני בעולם, זה לא שמחה? מושלם, לא. השמחה הכי גדולה שיכולה להיות לאדם, איפה? ישמח ישראל איפה? בצל סוכתו. זה אחרי מה שנגיד, כמה אדם צריך לשמוח. שברוך השם הוא ישן בסוכה ואוכל, כאלה פותרים את עצמם משינה, מראה לי מי בסימן תרל"ט, חייב לישון בסוכה, אפילו שינת הרי, אסור לפרוץ לסוכה. והשמחה הכי גדולה איפה זה? ישמח ישראל בצל סוכתו. שואלים, מה העניין דווקא בצל סוכתו השמחה הכי גדולה שיש? למה הוא במקום אחר ולא שמחה מושלמת? כדי להבין את זה, יש גמרא, מסכת בבא מציע פ"א, אבל מה מביאה מעשה מפורסם עם רבי, רבי יהודה הנשיא ורבי אלעזר בנו של רבי שמעון. אומרת הגמרא, כשנפטר רבי אלעזר בנו של רבי שמעון, שהלך רבי לדרוש באשתו, רצה להתחתן עם אשתו של רבי אלעזר בנו של רבי שמעון. אז היא אמרה לו, כלי שלי השתמש בו קודש, השתמש בו חול. מה זה רבי, רבי יהודה הנשיא? אומרת הגמרא במסכת כתובות ק"ג, מתי שהוא נפטר רבי יהודה הנשיא, יצא בת קול. כל מי שהיה בעלווה מזומן חי העולמות. חיבר את התורה של בעל פה משנהו. מה היא אומרת לו? אתה ביחס לבעלי אתה חול. מה זה, כלי שני השתמש בו קודש, השתמש בו חול? אז הוא אמר לרבי, נכון שבתורה הוא גדול ממני, אבל במעשים הוא גדול ממני? אז היא אמרה לו, זה שבתורה הוא גדול ממך, זה אתה מודיע. אבל במעשים, ודאי שהוא יותר גדול ממך. למה אומרת הגמרא, שרבי אלעזר בנו של רבי שמעון, הוא כל לילה היה אומר לה, איסורים, איסורים בו, איסורים בו. ואשתו הייתה שמה לו 60 סדינים. ובבוקר הכל היה מלא מוגלה ודם. האיסורים שהיה לו כל הלילה, רבי אלעזר, לא של רבי שמעון. ובבוקר היה אומר, איסורים לכו, איסורים לכו, אל תפריעו לי ללמוד תורה. אז היא חשבה, מסכנה, שבעלה חולה, אז מה זה, אז תטפל בו. וכמה סדינים, כמה כסף, אבא שלה היה עשיר, אז הוא היה מממן לה. יום אחד שמע אותו בבוקר, אומר איסורים לכו, איסורים לכו, בלילה איסורים. אז היא אמרה, מה, אתה מביא את זה על עצמך? חילית את כל ממון של בית אבא, אומרת הגמרא מרידה. אמר לה, אמרה, אני אלך הביתה, איך תסתדר? אמר לה, מה את פרנסת אותי? מה, את חושבת אין בורא עולם? אבותיה מהשם, חסד, בורא עולם הוא מפרנס. היא הלכה מרידה. הלכה, וזה אומרת הגמרא, איך שהלכה, הגיעו 60 סיפונאים. 60 עבדים, תבשילים, 60 ארנקים, דינרי זהב. מה היה עובד הגמרא? היה בספינה, חשבה להישמר, היה שערה גדולה בלב ים. הם אמרו, השם, אם תציל אותנו, אנחנו מעשירים את רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון. ושם היה משקל, וזה באו, 60 עבדים, מכינים לו שם, 60 הנה לפדה. אחרי כמה ימים, אז היא אמרה לבת שלה, לכי תראי מה קורה עם אביך. בטח הוא מסכן שם, אז הרוג במיטה, אין לו אוכל, לכי תראי מה קורה. אז היא הלכה לבקר את זה, ראתה אותו משרתים, כמה סינים עושים לו משל, ארוחות, צ'פים, הביאו אותו וזה. אז הוא אמר לה, לכי תגידי לאימא שלך,
תגידי לה שהאושר שלי גדול משל אביך. ואז הוא קרא על עצמו את הפסוק, הייתה ארכיוניות סוחר, ממרחק, תביא לך, השתבח שמו, מה אתה לא תפרנס אותי, השם תפרנס אותי. אמר, אתה מפרנס אותי. ואז עומד הגמרא, ככה היה עושה. ואז שהיא הלכה, עומד הגמרא יצא לבית המדרש. היא לא נתנה לו לצאת לבית המדרש, למה החכמים לא היו אוהבים אותו. היו קוראים לו חומץ בן יין, כי היה תופס גנבים. היה תופס גנבים, שולח אותנו למלכות. זה לא כמו היום, תופס גנב, שולחים לו בצוח. אם הוא היה גנב קטן, יוצא גנב גדול. שם היו מוציאים אותם להורג. אז החכמים לא אהבו את המהלך הזה, אבל שאשתו לא הייתה, הלך לבית המדרש. הגיע לבית המדרש, הביאו לו 60 נשים. כתמי דם, האור טמא. אמר, כולם טהורות. אמרו, חכמים, מה זה כולם טהורות? אין פה משהו ספק. אמר, אם יש פה אחד ספק, שאחת מהם תלד בת. אם אחת מהשישים תיוולד בת, הייתי, בסדר? כולם יהיו בנים. אם תהיה בת אחת, הייתי. אומר את הרבה, וכולם ילדו זכרים וקראו לו אלעזר. תראו איזה עוצמתי היה. רבי אלעזר, לא של רבי שמעון. אז אומר את הגמרא, הוא רבי אלעזר ורבי שמעון, האיסורים, הוא הביא אותם על עצמו. אבל רבי רבי יהודה הנשיא אומר את הגמרא, האיסורים שלו באו על ידי מעשה. והלכו על ידי מעשה, עומד על מה שהיה מעשה עם איזה עגל אחד שלקחו אותו לשחיטה והוא ברח העגל הזה, נכנס מתחת לגלימה של רבי והתחיל לבכות, היה לו רחם על הארץ עם שחוט אחד אז הוא הוציא אותו מהגלימה רבי, אמרו לו פוק, כי לכך נוצרת בטח מה אמרו בשמיים, מה הוא לא מרחם אמר עליו לא נרחם ואז קיבל רבי 13 שנה איסורים 7 שנים אבנים בכליות ו6 שנים בצפידנה, חולי שיניים מסורי תופן. עומד הרבה דברים הזה, אבנים בכליות, השם ישמור ויציל, יש לה רפואה שלמה לכל החולים. אני נותן פה שיעור בנאורה, יש אחד שם איזה בריון גדול. ויש הרבה שם לפני שבוע וחצי התקשרו אליי, אמרו לי בבית חולים איזה איסורי תופן. אתה יודע מה קרה, זה כזה בריון. אז כן, אבנים בכליות, מה זה איסורי תופן? לא אומר התרופות, הרגעות, שום דבר, צרחות צורח להם שם. מה זה בן אדם? הבריון וזה, פתאום קיבל השם ישמור איזה איסורים, זה אבנים בכליות, איזה צעקות. ולא היה סתם שכחי כאבים שיש היום וזה. אז הוא רבי אומר את הגמרא. כשהוא היה נכנס להתפנות, הוא היה אומר לשומר הסוסים והבהמות, תן להם לאכול שיעשו רעש כדי לטשטש את הצעקות שהיה צועק. ואומר את הגמרא אפילו אחי, הצעקות שלו היו עוברים את כל הצעקות של הבהמות. מה איזה איסורי תופן? אחרי 13 שנה, הוא ראה את השפחה שנולדו לה בני קרקושטה. נולדו לה חולדה, אבנים. ואז היא רצה לתתות אותם, רכים ועדינים, הייתה פוצעת אותם. אמר לרבי, עזבי אותם. ברחמה, הלכו למעשה. אמרו בשמיים, מרחם על הזה, מרחם עלה, ועבור היסורים. ואז שואלים חזה, שהעגל הזה נכנס מתחת לגלימה שלו. הוא אמר לו, פוק, לכך נוצרת. מה אמרו לא מרחם, לא מרחם עליו איסורים? מה הקפידו עליו בשמיים? למה באמת, באמת העגל הוא לא נוצר בשביל שחיטה? סוף גנב לזיעה, וסוף בהמה לשחיטה. ואדרבה, על פי הקבלה, עוד יותר קשה. הרי אומרים חכמי הקבלה, יש לנו דומם, צומח, חי ומדבר. הדומם, הוא שואף מה להיות? להתעלות להגיע לצומח. ברגע שזורעים משהו באדמה, מבחינה רוחנית, חלק מהדומם מתעלה להיות לדרגה של צומח. הצומח, מה הוא שואף להיות? הוא שואף להיות מדבר חי, להתעלות לדרגה שאיזה כבש אוכל אותו ויהפוך להיות חלק מהחי. והחי, הוא שואף להגיע לדרגה של המדבר. ואם זה מדבר, שהוא גם מברך על השליטה, מברך על מה שאוכל, זה בכלל... ואת עלית על כולנו. אז יוצא, שהוא עכשיו, מה אמר לו רבי לעגל הזה? הוא אומר, לכך נוצרת. הוא אומר, עכשיו אם ברחו על השחיטה, יאכלו אותך, אתה תתעלה. אז אדרבה, אז לפי זה עוד יותר קשה. הרי הגמרא אומרת, עושה לפסחים, נו, עם הארץ אסור לו לאכול בשר. עומד על מה? למה? כי הוא לא מברך, לא, זה בעיה, זה לא עושה תיקון. לכבש, לבשר הזה. יש כל מיני נשמות גולגלות, כל מיני תיקונים. הוא היה אביר יעקב, זכותו תגן עלינו. פעם אחת התארח אצל מישהו במרוקו. ואז הגיע יום חמישי, אמר לו, אני צריך ללכת לעיר אחרת. אמר לו, למה עשיתי בזה פה, תישאר אצלי פה שבת. אומר לו, אני צריך ללכת. הוא אומר,
ללמוד החכם, אולי יישאר אצלי, אני אפתח לו שולחן, אבל רק תישאר אצלי. הוא אומר לו, אני צריך ללכת. טוב, צריך ללכת. לפני שהלך, פתאום הגיע איזה כבש, נעמד מול אביר יעקב. הוא מסתכל על הכבש הזה. כן, כאילו זה, מה אתה רוצה? מדבר איתו כאילו. ואחרי זה אמר לזה, אני אשאר פה שבת. אבל הכבש הזה שבת, ישחט אותו. לעשות אותו לשבת. אומר לו, מה היה בזה? הוא אומר, בכבש הזה הוא גולגל איזה תלמיד חכם. הוא מחכה לתיקון. אז הוא ביקש ממני, שאם עכשיו ישחטו, אביר יעקב אוכל את זה, תיקון, אני אשאר גן עדן. לכן הוא אמר, תעשה לי טובה, תישאר שבת, וכשחטו את הכבש, אמר, בשבילו אני אשאר. אז ממילא, יש תיקון שהכבש מתעלה לדרגה שיהיה מדבר. כל שכן מדבר, שמה? שמברכים על השחיטה, אוכלים בברכות, בקדושה, על אחת כמה וכמה. אז לפי זה, רבי שאמר לעגל, כי לכך נוצרת. אז למה הקפידו עליו השמיים? אדרבה, יהיה התעלות לעגל. למה הקפידו עליו? בשמיים. אז זה אומרים חז"ל, כן, הרי אומר האריז"ל הקדוש, שמו לו תחת לראשי, וימינו, חפיכם. מה זה שמו לו תחת לראשי? זה היה ימי הדין, עד כיפור. עד כיפור, וזה סליחות, וזה ימים של דין. אבל אחרי זה חג הסוכות, מה זה? ימינו, חבקני. זה חיבוק של בורא העולם. אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא פריס גדפוי. הוא פורס את כנפה. מה זה הסוכה? זה חיבוק של בורא העולם. אומר האריז"ל, מה הסוכה הכי, המינימום של סוכה כשרה, מה זה? שתי דפנות ו... טפח שוחק, פחות משלושה טפחים. אומר האריז"ל, זה חיבוק. הייתם חיבוק? דופן, דופן ו... טפח, חיבוק של בורא עולם. אדם שנמצא בסוכה, זה חיבוק של בורא עולם. זה הקדוש ברוך הוא פורס את הגלימה עליו. אז אומרים חז"ל, לרגע שהעגל נכנס מתחת לגלימה של רבי, שם אתה צריך להפעיל את צי הרחמים. אם העגל לא היה נכנס מתחת לגלימה, היה אומר לו לכך נוצרת, לא היה לך פדע בשם. אבל ברגע שהוא נכנס מתחת לגלימה שלך, אתה צריך להתנהג יותר בעדינות. אתה לא יכול להגיד לו לך. אדם נכנס תחת חסותך, אתה אומר לו לך? שם אתה צריך להפעיל את כל הרחמים. היית צריך לדבר איתו בעדינות, מה אני אעשה עגל חמור? מה אני יכול לעשות? דבר איתו בעדינות. אבל אתה אומר לו לך? אחד שנכנס מתחת לגלימה שלך, אתה אומר לו לך? לכן הקפידו עליו בשמיים. ואז אומרים חז"ל, בכיפור השם חתם אותנו. מקווים שכולם יהיה להם חיים טובים ובריאות ורפואה. אבל אחרי כיפור, גם אם חס ושלום יש גזרות, מה אנחנו עושים? נכנסים מתחת לגלימה של בורא העולם בסוכה, כמו שאומר הזוהר הקדוש. וברגע שאנחנו נכנסים לגלימה של בורא העולם, הוא לא יכול להגיד לנו לכו לגזרות. אין דבר כזה. הוא חייב להפעיל עלינו את כל מידת הרחמים. הוא לא יכול להגיד לנו לכו. לכן חס ושלום, גם אם נגזרו דברים לא טובים, ברגע שאנחנו נכנסים מתחת לגלימה של בורא העולם, מפעיל עלינו את כל מידת הרחמים. לכן מה המעלה שאדם אוכל בסוכה, יושב, מברר בסוכה, לומד בסוכה, כמה המעלה הגדולה, אשרה ואשר עלינו. וגם מי שזוכה, להלכה, צריך לישון בסוכה, יש הרבה מכלים בזה. אדם יושב בסוכה, כל נחירה בו במעלה. הוא עכשיו יושב בסוכה, יש כאלה, ברוך השם, יש להם נחירות ככה, נגריה טובה. אתה רואה את השמיכה, יעלה ויעלה, יעלה, עולה, עובד, אבל כל נחירה מלך, כל רגע אתה יושב מלך, הוא הדין שבת. מה מביא בסימן ראש מ"פ? עונג שבת, יש מחלוקת, דורייתא דרבנן, למה הוא עובד ופוסק דורייתא? אדם אחרי חמין חייב מיתה או לא? אחר חמין, חייב מיתה, נכון, עם ט', חייב מיתה. אחרי החמין אתה רואה שועיות עפים לו מהאף. הוא יושב נעלם. אבל הוא צריך לכוון. צריך לכוון, מרן פסל וסימן סמך, מצוות סימון כוונה. צריך לכוון, אני עכשיו הולך לישון עונג שבת או לא? אחרי החמין. סופר. סופר עונג שבת, צריך לכוון. רק שלא ישן, אז יש כאלה יושבים עד עודית. הלו, יש גם שיעורים, איזה. אבל הוא הולך לישון עכשיו עונג שבת, יכוון, אני בא לקיים מצוות עונג שבת. הוא עדין בסוכה. אתה מוקף כולך במצפה, השם מקיף אותך עם הכנפיים שלו, גם אם חד ושלום גזרו עליך משהו לא טוב, השם פריז, הוא חייב להפעיל עליך את כל הרחמים. לכן מה המעלה שאדם יושב בסוכה? התאמץ,
תביא מזרון פרדייס, תביא מיטת מים, תביא מזגנים. העיקר זה נשאר בסוכה כל רגע ורגע מצווה. חיבוק כל רגע ורגע של בורא עולם. אומר הבן איש חי בפרשת האזינו. השם בדד ינחנו, ואין עמו, אין לך. מביא הבן איש חי ארבע פירושים על זה. אחד הפירושים קשור לסוכות. מה זה השם בדד ינחנו, ואין עמו אליך. הוא אומר דד, דלת דלת. זה מרמז על מה? שתי שמות של השם שיש להם דלת אותיות. יש לנו שם השם י' כרווקה, דלת אותיות. יש לנו שם אדנות, אדוני, דלת אותיות. זה המשומר, המשורר אומר. ישמח ישראל בצל סוכתו. זה מה שאמרנו דווקא בצל סוכתו, השמחה הגדולה. למה? נמצאים מתחת כנפיו של בורא עולם. איזה זכות. מי שמפספס את זה. איזה מישהו יוצא בשכונה אומר, אני שם בסוכה. לא, איזה שאלה, מה זה נשאר בסוכה? אם היו אומרים לך, כל שעה בסוכה, 100,000 דולר, היה לך שאלות בכלל? מה השאלה בכלל? מה זה? איך אני אפספס דבר כזה עוצמת? בורא עולם אומר לי כל דקה מצווה מהתורה מיליון דולר, כל רגע שאתה בסוכה. איך אני גם ככה הולך לישון? איך אני אפספס דבר כזה עוצר? הרי אחרי 120, מה אדם יקבל? יצא לי. אדם ישן בסוכה, יש דבר שמות מצוות. שואה ואשר, אומר הבן איש חי, יש לנו שתי שמות של שם השם, דלי דלי. שתי שמות, שזה השמות האלה, י' כו' כו' אדנות, כמניין סוכה, מספר אוהלה, י' כו' כו' בשם אדנות, באחד 91, כמספר סוכה. אומר הבן איש חי, השם בדד ינחנו, בשתי הדלתים האלה, י' כו' כו' שם של דלת אותיות, ואדנות, שם של דלת אותיות, מנחנו בסוכה. ואין עמו אין לך, אומר מה זה אין עמו אין לך? אומר, לא טוב להכניס גויים לסוכה, כי בסוכה יש אור מקיף, ענני כבוד, לא מומלץ להכניס גויים, זה משהו חזק רק בשביל היהודים. אז איך אדם יפספס דבר כזה? איך אדם יפספס, יש לך הזדמנות? וגם אומר הבן איש חי, נסיים, אומר הבן איש חי, שהיינו במצרים, כמה שערי טומאה היינו שם? מהמתת שערי טומאה. יצאנו ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, אחרי 49 יום במעמד הר סיני, למה הגיעו? דרגה של מלאכים, נעשה ונשמע. שואל הבן איש חי, מה זה מדע בדיוני? איך תוך 49 יום הגיעו לדרגה של מלאכים? כמו עכשיו אני אתפוס איזה מישהו בגוע, הוא מקיים את הפסוק, קח לך סמים, פטריון, כן, הוא לא שם, מתודלג, וזה אני אוציא אותו, אני לא שמע, יש לך 49 יום להיות במסעים. אני נתן עכשיו לבדיחה. איך אפשר להיות תוך 49 יום בבסלים? אז איך זה שואל הבן איש חי, יש לו ספר עוד יוסף חי התרשום? אומר, איך מיציאת מצרים 49 שערי טומאה הגיעו מעמד הר סיני למלאכים? הרי אומר הגאון מווילנה, לתקן מידה אחת, 70 שנה אולי תתקן מידה אחת. יש אנשים עצבנים, פתיל קצר, תקן את זה, איזה פרויקט. נכון או לא? אז איך תוך 49 יום הגיעו דרגות של מלאכים? אז שואל הבן איש חי. מתרץ הבן איש חי, אומר, כיוון שיצאו ממצרים, היה להם ענני כבוד. הרי הסוכה, אנחנו צריכים לקבל, נשב בסוכה, לקיים מצוות עשה זכר יציאת מצרים, וזכר ענני כבוד. אומר, הבן איש חי שהיה להם ענני כבוד, זה עשה להם כיבוס מהיר. מה שאדם צריך לעשות ב-80 שנה, עשה להם בכמה שבועות. הביא אותם לדרגה של מלאכים. הכל קרס. הכל קרס, מה שבא מקלות הולך. אבל מכל מקום, ענני כבוד, אנחנו רואים מה הם נותנים? כיבוס מהיר. ענני כבוד. עכשיו אדם שנמצא בסוכה, ענני כבוד. לפעמים מה שהוא יכול לעשות בשבוע, שבע שנים לא יכול לעשות. זאת אומרת, הוא יכול לקבל איזו השראה ועוצמה בסוכה, פתאום הוא מביא את הגמרא יותר טוב. הוא זוכר את הלימוד. בוא, איך נפתח לי המוחים ככה? ענני כבוד, ישנת בסוכה, הקפאת על זה, פתאום נפתח הכל. עוצרות השמיים, נפתחו! מה המעלה של הסוכה? השם ידכה אותנו. השם ככה, נצל. מה נשאר לנו? איך היה אחד בצרפת? בעל הסוכה, מישהו שכן שלו טבע אותו. בני הבלתי חוקי. אמר לו, השופט הזה שבועיים פרק איתי. אמר לו, בסדר. מה נשאר לנו? עוד מעט נגמר סוכות. אז עכשיו, הימים שנשאר לנו ככה, אני מנצל. תעייף, מה נשאר בסוכה? כל מיני ענני כבוד, בעזרת השם, שהסוכה תשפיע עלינו. להשיבה אושפיזים, בעזרת השם. לקבל להערה וכוח ואור מקי וכוחות רוחניים מהסוכה בעזרת השם שלכל הציבור יהיה בריאות ורפואה שלמה והצלחה בכל התחומים.
אמן למור. נזכה לרוגלו החמים, במהרה, בימינו, אמן.